הו הו הזלזלת, מאת סמך יזהר, מתוך צדדים. היה לנו מורה לטבע, אבי זוהר היה שמו. הוא לא נראה כמו איש החברה להגנת הטבע, ולא כמו איש שמורות הטבע, וגם לא כאיש המכון לערכי הטבע. הוא נראה כמו דוד שמח. היה לו שפה מצהיב ומקבעת מציבה מרוב ימים, והיה לו חיוך מן הלב, וטוב ליבו גם זרח משתי ידיו המוכנות ללחוץ ידיים ואפילו לחבק בעוז, אילו היו ידיו פנויות, אלא שתמיד היו מלאות, פעם בצרור עשבים ופעם בכל מיני צנצנות, ופעם גם נראה ובשתי ידיו הוא מטלטל בקבוק גדול, הולך ומטלטל ומשכשך בכל עוז, וגם אומר כל הזמן וממלמל שלא ייקרש, שלא ייקרש, מפני שבהשכמת הבוקר רץ אל הקצב ומלא בקבוק בדם טרי, ושם בו איזה חומר, והלך וטלטל אותו בכל עוז סגולה שלא ייקרש, עד שהגיע אל הכיתה שם למעלה, ופתח את הפקק וכולנו סביבו והציץ, ונפלה רוחו. אוי אוי אוי, אמר, נקרש, נקרש. כי המורה אבי זוהר לימד לא רק צמחים, אלא גם כימיה וביולוגיה כללית, ועל קיר הסמינר בבית הכרם, זה הפונה צפונה, מתחת לחלון המעבדה, היה צבוע קיר האבן בכל מיני חומים וירוקים וסתם נאלחים. שפחים נוזלים וזוחלים ונקרשים וגם מפעפעים לעד, שלא הטבע צייר אותם בייאושו, אלא מורנו אבי זוהר, ברוצו בכל כוחו, בסכנת נפשות ובהקרבה עצמית, להטיל את כל הניסוי שערך לפנינו שלב אחר שלב, בהבטחה שהבטיח כי עוד רגע והתברר לנו סוד גדול מסודות הטבע הגדול. שנייה לפני שהכל התפוצץ בזעף עלינו ועל ראשנו, ועל אף כל השתדלותו טובת הלב וחסרת הישע, רץ כמו שהוא, מבחינות הניסיון וכל החומצות והבסיסים והעשנים הרותחים ישר אל החלון הצפוני ההוא, מול בית הקרע במנמנמת שעננה בין אורניה, והופ והחוצה, ומה שיהיה יהיה. והוא השיב את רוחו ונפנף בחובעו ואמר, אוי אוי אוי, והיה העצוב שבאדם. אבל הוא לא אמר נואש, הוא היה אדם מאמין מעל כל כישלון הרעי, וזה לא היה הניסוי האחרון בכימיה, ולא הפיצוח האחרון של סודות הטבע, ויעידו הנזילות החלודות וכל הארכירויות שצבעו את קיר הסמינר הצפוני מתחת לחלון המעבדה. הוא היה מתאושש מהר וחוזר להיות זורח אמונה וטוב לב, וכבר מתכנן את המופת הבא לנו לטובה. גם לא ברור אם כל הסיפורים שסיפרו עליו היו כולם אמת, אבל חזרו וסיפרו עליו ובשבועה את כל סיפורי הפרופסור המפוזר, כגון מעשה שהלך ברחוב ושאל את מי שבא לקראתו, סליחה, ראית מניין באתי מכאן או מכאן? אהה, ענה אז, אם כך כבר אכלתי צהריים. וכגון מעשה שבא לקראתו בחור חמד אחד, והוא שאל אותו בהרבה חיבה, סליחה, מניין אני מכיר אותך? בא, צווח הבחור הנדהם. וכגון מעשה שהלך ברחוב, ורגלו זו על המדרכה ורגלו זו בכביש, והיה תמה, מה זה מצולע פתאום? אין כל הוכחה שכל אלה באמת הראו לו למורנו אבי זוהר, אבל גם אין הוכחה שלא. אלא שכל אלה אינם לא מעלים ולא מורידים. מורנו אבי זוהר התגלה במלוא יפעתו בטיולים למדבר יהודה ולים המלח, ובסיורים החטופים בכל עונות השנה לראות אם פרחה הגפן, עיני צוער רימונים, ומה עם החלמונית שבעמק, הללו שאסור, החלמוניות שבעמק, הללו שאסור שהעולם ידע עליהן ושלא יפגעו בהן, ומה עם נצח הלב שגוחים לו גם עירית, עירית גדולה ליתר דיוק, ולשון הפר, הזיפנית, ליסן אל טור בערבית והנחוזה בלטינית. מי היה יודע עליהם דבר וחציו, ומי היה אכפת לו מכל חייהם, אלמלא מורנו אבי זוהר בסלעים שמעבר לבית הכרם, ומעבר לבית וגן, לאחר גשם או באובך חמסין, היו כל אברכי הסמינר ואלמותיו מדלגים, מסלע נוצץ לסלע חלקלק בקושי לא מועדים, והוא היה רץ כאייל לפניהם בלבוש הדוד הטוב. הכובע המרופט על ראשו, כנפי מילו מתבדרים, ספרמו זורח מעל פיו המצעק, קריאות צהלה, לכאן, לכאן, הנה, הנה, זהו, צעק מורנו, זהו מן הספטניים, הגבעול רבוע, ההסתעפות הנגדית ואף פרח הספטני. אינכם מכירים את המרווה הזאת, את זו הסלוויה האמיתית, והריח
הריח. מוללו בעלים האלה, מוללו והריחו, או הריחו איזה ריח, ותשימו בתה שלכם ותברכו שהחיינו. צעק מורנו מעל כל הסלעים מהם שאנחנו היינו מתקרטעים עליהם שלא לאבד שיווי משקל ולתוך הבוץ. והוא רץ כנביא לפנינו. רץ ושר, רץ ויודע, רץ ומראה לנו שמה שנראה כסתם סלעים חשופים וחלקלקים, חסרי שום משמעות אידיאולוגית, שבימים ההם לא היינו זזים פסיעה, אם לא הייתה זו אידיאולוגיה גדולה, מרקסיסטית, ציונית ממש, באמת אינם אלא אפס קצה ראשית העולם, והם באמת היופי והעוצמה והנאורים והלבלוב של כן, שכחתי איך זה נגמר, אבל מאוד מאוד כן. אבל מי מכם שמע מימיו על הזלזלת? לא, לא זלזול ולא זלילה, אלא הזלזלת. שרועה כולה על הסלעים, וכשהיא חולה גם נתפסת ונאחזת באיזה גזע עץ חולם, או בגדר אבן באלה שבירושלים אינן חסרות, ושאותן פורץ הגדר ישכן ונחש כידוע. ואילו הזלזלת, אחת ממשפחת הנוריתיים, היא אינה חוששת, ועולה ומחסה כל גדר וכל גזע עקום, מתלבשת עליו ונחרכת סביבו ועליו בכל תמימות עליה דמויי הלב המחודד, עם כל פרחי הצהבהבים שראשם רחון למטה מפני הגשם חלילה. ואלמלא עצר, והצביע מורנו והצעק, הו הו הזלזלת. לא היינו מבחינים בה מעולם, כי היא והסלע בשר אחד, ומי שם לב לשום סלעים, או עוצר לשם לבושם הירוק הנשרח עליהם. אבל מורנו אבי זוהר עצר, ופרס ידיו כאליהו הנביא, וכזוהר הרקיעה היו עיניו התחולות, כשצעק ישר מליבו, הו הו, וכולנו עצרנו. והוא הוסיף וקרא מעל ההר, הו הו הזלזלת, ואנחנו עצרנו נשימה, הו הו הזלזלת, קרא מורנו אבי זוהר וידיו פרוסות מאופק אל אופק, ופניו אל בית המקדש בירושלים, הו הו הזלזלת. לעולם לא נפסח עוד על שום זלזלת, וימים רבים בכל מיני הזדמנויות נהיה עוצרים מן היום ההוא והלאה ואומרים בנרגשות ובהתכוונות גדולה, הו הו הזלזלת, ובתום ובאמונה ובחדווה של מגלי סוד העולם, ככה, הו הו הזלזלת. וזה לא היה מעשה של בניחות הדעת. מורנו אבי זוהר, כשיצא אל הסלעים שמעבר לבית הקרום ומעבר לסלע הפיל, הידוע בעיקר לאוהבים שלא סובלים מבתי זרים, ומתחת לשכונת יפה נוף, שהיו בה כבר שני בתים וחצי, אם לא שלושה ורבע, מפני שתמיד היה שם בית אחד באמצע הבנייה וכאילו שכחו בוניו, שם בחוץ, בפתוח הרוא, על ראשי הערים היה מורנו כדג שחזר למים. הוא היה מאושר, הוא היה בהתלהבות גדולה, הוא היה כילד שהנה ניתן לו הדבר היפה. עיניו היו מתמלאות זוהר מרוב יופי ומהתפעלות כזו כלפני צאת הנשמה. וכך יום אחד, יום חורף ירושלמי בית הקרמי, שרק האוהבים בלילות הכזוהרינות ידעו מהו חורף לילי בית הקרמי, יום חורף שמשי אחד כזה, לאחר גשמים וסגריר ורוחות וקור, במדרון המערבי של הר בית הקרם, ופניך לעבר עין כרם, יצאנו עם מורנו אבי זוהר, כמות שהוא, בבגדיו של תמיד, ובמגבעתו ההיא, והשמש עלתה, והערים היו נוצצים, והירוק היה שר, והאופק צלול. שם נעצר פתאום האיש ופרס שתי ידיו, ואסף נשימה ובקול של אמת אמר ישר מליבו, בתוך השקט האינסופי, ברוך אתה הטבע. כך, ובמילים האלה ובשקט הגדול אמר מורנו, ועיניו היו מלאות דמעות, ואולי גם שלנו, עם כל המרקסיזם המתווכח בעצמותינו עם הציונות. עדיין צוערים היינו והרבה לא השכלנו, ולא שמענו עוד על שום שפינוזה שהוא, ולא ידענו שאמר פעם, ואיש כנראה לא שכח מאז, כי אלוהים הוא הטבע, או מעין זה, ויעברו שנים עד שהפסוק יהיה משונן כהלכתו, אלוהים או הטבע, ואפילו כדי לעשות רושם על הבנות, דאוס סיבה נטורה, ושמי שנפשו מתלבטת בין אלוהים ובין הטבע, ברגע ההוא
ביום המצוחצח ההוא מאחורי בית הכרם, ניבטים מראש ההר ורואים שקוף עד הים, גבר הטבע על אלוהים. או אלוהים היה הטבע, יותר מדי שמש חורף מצוחצחת הייתה אז מלוא רוחב ריחות טבע ועלומים צעירים, מלאי מיצי טבע מתרוננים היו בדמיהם מכדי הכרע בדבר, והכל נשאר פתוח. ומי יודע, אולי היה מורנו חסיד שחיפש קדושה ונואש, ונשארה לו מאז ההתפעלות הענקית של חסיד, שלא תמיד מצאה את הגזע או את הגדר להתקרח עליהם ולהגיע לכלל התעלות, כדרך שיודעת הזלזלת בכל פרחיה התמימים. וכעת, ירושלים, הערים, הפרחים, חריפות האוויר המבוסם, רגשו לאיש הטוב את ברכת הקדושה, וברך ברכת ברוך אתה הטבע. הנה הוא עומד לו שם בנרגש, ובידיים פרוסות לצדדים, ובאמונת אומן תמימה ובעיניים זוהרות, עם השפם הצהוב מתחת למגבעת הנושנה, ואין זו שום הצגה אלא רגע של התפעמות אמת. ברוך אתה הטבע, קרא מורנו אבי זוהר, עד שגם הלגלגנים שבנו, והם אינם מעטים ולא תומנים לאגם בחיקם, עמדו נבוכים לפחות רגע אחד שלם. ורק אחר כך, כשהיינו חוזרים, התחילו כל מיני חיוכים, ולא ידענו מה בדיוק למסור לדורות הבאים, אם את הברוך אתה הטבע, או אולי דווקא את אותה הקריאה ישר מן הלב, הו-הו הזלזלת, שאין לה תחליף, ומי יודע אם תשמע עוד אי פעם בכל הדורות הבאים. הו-הו הזלזלת. ונסו גם רגע, רגע גם אתם, ותיווכחו, קומו, עמדו במקום שאתם שם. קומו, עמדו, פרסו ידיים לצדדים, ונסו, וקראו בכל רם ובכל לב, ככה, הו-הו הזלזלת. ותראו מה יקרה.